טוב לכל צופי המגזין. פה בסובה הסואנת של שריד שתנועה רבה מתנהלת בבוקר. נתחיל את המגזין עם קפה החשמליה שמלאו לו 10 שנים, ואספנו קצת קטעים מהעבר וגם מילה של גילה מהיום. איך חלפו 10 שנים שהמקום הזה פתוח? בקושי הגשנו, כן. הזמן עבר מהר. וכמה שנים את ופיטר מחזיקים את זה בעצמכם בלי עזרה של אף אחד? אנחנו לא הגענו בהתחלה, כמו שאתם יודעים, מרסל ואירית פתחו את המקום, ואני הצטרפתי לאירית אחרי איזה, אני חושבת, שנה, ובהמשך פיטר הצטרף אלינו. אולי 8-9 שנים. והרבה אומץ לקחת מקום שהוא כזה ולעשות ממנו מקום שאנשים באים וטעים להם וכיף להם. ככה אומרים לנו. אנחנו מאוד נהנים מזה. אנחנו, כיוון שאנחנו תרבות שהשירות הוא מאוד, יש דגש מאוד חזק על השירות, זה בא לנו כמעט באופן טבעי. וכמובן שפיטר עם הבישולים שלו תמיד אהב. כן, אני מנסה להוציא ממנו את המתכון של הגולה שהוא מתעקש. אני חושבת שהוא מוכן לתת את זה לכל אחד, רק צריך לבקש מי שרוצה. את יכולה לציין אולי דברים שקרו במהלך השנים, שאת יכולה להגיד נקודות מפנה בקריירה של החשמליה? היו הרבה עליות וירידות, מה שאני יכולה להגיד זה שצריך תמיד להתחדש. שיש עסק קטן, אז יש באים והולכים, לקוחות, צריכים, בענף האוכל צריך להתחדש כל הזמן, אי אפשר לעמוד במקום, המון השקעות יש כל הזמן, והרבה עבודה. כל מי שיש עסק קטן יודע שזה 24 שעות, זה לא נגמר. אנחנו די נהנים מזה, למרות ש... קשה, עבודה קשה, הרבה שעות. מה קרה מאז שהתחילה, פתחו פה את ההרחבה? נכנס קהל חדש, צעיר? ההרחבה זה כמו רוח חדשה לעסק שלנו. אני חושבת שהרבה אנשים מצאו פה בית חם. אנחנו מאוד נהנים מהחבר'ה הצעירים, ואני חושבת שהם נהנים מהמקום, ולפחות בהתחלה הם נפגשו פה המון, כי זה נתן להם מקום לבוא ולשבת ולהכיר אחד את השני, וחלק גדול מהם המשיכו לבוא, ואנחנו נהנים מכל רגע. אז מה היית מאחלת לך, לפיטר ולמקום הצנוע הזה, להמשך הדרך? וואו. אנחנו, אני מאחלת לנו שנה טובה כמובן, ושימשיכו לבוא ולהיפגש פה וליהנות, וזהו, פחות או יותר. ערב טוב לכל צופי המגזין. אני נמצא, כפי שאפשר לראות, במפגש החשמליה שנפתח לפני 4 ימים. היום ערב ראש השנה, ויש כאן במיוחד, הכינו תפוח בדבש, וזאת הזדמנות לאחל שנה טובה לכל הקיבוץ ולכל החברים, וכמובן למפגש החשמליה שיצליח ויעמוד בציפיות. עד שיעמדו בציפיות, בואו נצפה בכתבה שעשיתי בימים שלפני שהמקום נפתח. סל, אנחנו נמצאים ליד הסנדלריה הישנה שהפכה לחשמליה, ובטח הייתה הרבה דברים לפני זה. מאיפה עלה הרעיון לך ולאירית להפוך את זה למזנון, נכון? נכון. זה יהיה מזנון לממכר סנדוויצ'ים וארוחות בוקר לכל מי שירצה, לכל האוכלוסייה שנכנסת פה. ילדי בית ספר, הורים של החינוך, כל מיני. ראיתי בזה, במקום הזה, פוטנציאל אדיר לרווחת כולם, שזה באמת יתרום לקיבוץ, יתרום לכל מי שחסרה לו ארוחת הבוקר והסנדוויצ'ים.
ומפה יד נטויה ורעיונות לא חסרים. וראינו באמת את הפוטנציאל, את כמות האנשים שנכנסת לפה, ואם היינו פה בשבע בבוקר, שבע ושבע ורבע, כשכל הילדים של ילדי המוסד עלו לבית ספר, עלו לאוטובוסים, והילדים מכל האזור הגיעו לבית הספר, ראינו את כמות האנשים, וזה בכלל רק חיזק את מה שאנחנו חשבנו. נוסף להם גם כל הענפים מסביב שעובדים בתוך שריד, השכירים מבחוץ וחברי קיבוץ שאין להם תשובה. זה כן עשינו. אנחנו גם בקשר ישיר והדוק עם הנהלת החשבונות שנותנים לנו את הייעוץ הכלכלי ואת ההתנהלות הכספית. כרגע יצאנו מפגישה עם קובי. כולם נתנו את ברכת הדרך. אנחנו קיבלנו מימון להשקעה מאוד קטנה בשביל להביא את המקום הזה למקום שאפשר בכלל להכשיר אותו לפעילות כלשהי, וזה לא חשוב מה הפעילות. אם אנחנו בחרנו פעילות של מזון, אז המקום דורש יותר. ואנחנו מקווים שנעמוד כולם בציפיות שלנו. סנדוויצ'ים, ארוחות בוקר, למי שירצה לשבת, יהיו פה שולחנות וכיסאות, גם בפנים וגם בחוץ. וגם שתייה קרה, מה שהיום אי אפשר לקנות. כל הפועלים שפה מסביב וגם העובדים פה כרגע, שואלים אותי איפה אפשר לקנות שתייה קרה, ואי אפשר לקנות בשרית שתייה קרה היום. ושתייה חמה למי שירצה. קפה, נס קפה, תה למיניהם, כל מיני סוגים של תה, דברים מהסוג הזה. בשבילי באמת זה סיכום, כי אני מסיימת בחשמליה, מוסרת אותה לידיים מאוד רציניות ומאוד נאמנות לגילה ופיטר. החשמליה היא יזמות שהוכיחה את עצמה בצורה בלתי רגילה, שבאמת עם רצון ונחישות אפשר ליצור דבר שמקיים ומפרנס בכבוד רב, כאשר זה התמסרות כמעט של 24 שעות סביב השעון, לפעמים יותר אם אפשר היה להגדיל את היממה. באופן כללי זה מקום מאוד נחמד, מי שמכיר אותו חוזר, אוהבים את האווירה של המקום, יש פה סיפור מקום מאוד מיוחד. אנחנו מקווים, ואני מקווה שגם גילה ופיטר ידעו לשמור על זה כמו שזה מתקיים נכון להיום. סך הכל, מבחינתי, זה ממש מפעל חיים. והוכחתי שזה אפשרי. בהרבה הרבה נחישות, הרבה, קודם כל מול הקיבוץ, מול אוכלוסייתו שבהתחלה מאוד התנגדה, היום רואים כי טוב, מאוד טוב. הרבה אנשים מוצאים פה הרבה פתרונות. אני מקווה שזה באמת כך יימשך. זהו, שנה טובה לכולם, תבואו ליהנות מהחשמליה. צריך לעבוד הרבה שהטמפרטורה של השמן יהיה בדיוק נכון, שזה לא יהיה חי באמצע ושזה יהיה צבע יפה. כמובן הציפוי, חשוב. מה זה? זה סוג של דנקן דונאטס. זה סוג של דנקן דונאטס. האמת היא שזה הרבה יותר קל להכין את הסופגניות האלו, כי לא צריך לרדד, רק לוקחים גוש בצק ועושים צורה, עושים חור עם האצבעות וזה מוכן, ונותנים לזה לטפוח. כל התהליך לוקח איזה שעתיים עד ש... זה מספיק לתפוח, ואני נכנסה לשמן. יוסי, תוך 3-4 ימים מסתיימת עונת הרחצה בבריכה החדשה, היפה ביותר בעמק. מה אתה אומר, יוסי? איך העונה הזאת עברה, ובכלל יסורי בניית הבריכה הזאת הסתיימו? כן, זה לא היה ממש יסורים, זה התמשך קצת מעבר למה שאנחנו ציפינו, כי ציפינו שזה ילך יותר מהר. מי שעיכב את העבודה היו דווקא מירתה, הטכנאים של מירתה, כי רביב, אמיר ויריב, הם עשו עבודה ממש פנטסטית. והיינו יכולים לפתוח אותה בעצם חודש יותר מוקדם מכפי שפתחנו, ממש חודש יותר מוקדם. מירתה גררו רגליים, הם עבדו במקביל, גם בשדה נחמיה נדמה לי, בקיצור. אבל בסופו של דבר פתחנו פחות או יותר בזמן, לפי ההצהרה שלנו, כי לקחנו בחשבון שיהיו עיכובים איפשהו בדרך.
והבוטום ליין, התוצאה, כולם הרי יודעים, היא ממש מפתחת. יש סביעות רצון אמיתית אצל החברים ואצל כל מי שבא לרחוץ בבריכה? יש הרבה יותר מסביעות רצון, יש ממש השתאות. ואני מייחס את ההשתאות הזאת גם לתוצאה של עצם הבריכה, אבל מעבר לזה, לא היו הרבה סיבות לגאוות יחידה, ללוקל פטריוטיזם בשנים האחרונות בקיבוץ. ממש לא. וכשקם פרויקט כזה ענקי, ואתה רואה אותו שהוא קם מהמסד ועד הפחות תוך ממש זמן כמעט בלתי נתפס. כי בכל הבריכות שאנחנו מכירים, כשהם שיפצו, כשהם שינו, כשהם בנו, זה לקח להם, הייתה עונה שלמה, לפחות עונה אחת סגורה של הבריכה. אצלנו לא הייתה עונה סגורה, וזה באמת, זה דבר מאוד מפתיע. התוצאה היא באמת יוצאת מן הכלל. וסוף סוף, אחרי עשרות שנים שלא נבנה שום דבר קהילתי, נבנה פתאום משהו חדש וברמה יוצאת מן הכלל. ממש יוצאת מן הכלל, שבאמת, על רקע של כל מיני סממנים של הידרדרות בקיבוץ, פתאום רואים ממש נס שמתחולל לנגד עינינו. זה היה יוצא מן הכלל לדעת. כל הכבוד לכל מי שתרם לטובת הפרויקט הנהדר הזה, ושבאמת הרבה אנשים נהנים ממנו. אז מכאן נמשיך למשהו גם כן ספורטיבי. אמיר רמון שלנו, בן של... מה בן של? הנכד של זאטופק, רץ לפני כחודש וחצי באליפות אירופה, בשוויץ, את ריצת המרתון, ובוא נשמע קצת חוויות משם.